אדוארד כפיר, אלוף משנה ערן אוליאל, מפקד הבח, סגן אלוף יניב מלכה, מפקד מגמת אורן, רב סרן עידן מואלם, מפקד מגמת נצח יהודה, רב סרן רן כנען. מפקדים, חיילים ומשפחות יקרות, אלו הנמצאות איתנו כאן בטקס, ואלו המלוות אותנו מרחוק וצופות בטקס זה בשידור חי. התכנסנו כאן בסיומו של מסע הקומטה של מחזור אוגוסט 20 חטיבת כפיר, להענקת קומטות החיילים והוקרת מצטייני המחזור. המפקדים, המסדר יעבור לדום, מסדר, דום, מפקדים, קדימה, צד. המסדר עבור לנוח, עמוד נוח. הקהל מתבקש לכבד בקימה את הנפת הדגל. מסדר עבור לדום, מסדר, דום. המסדר יחטיף את נשקו. החטף, שק. להנפת דגל המדינה, המסדר ידגל את נשקו. דגל, שק. המסדר יחטיף את נשקו. החטף, שק! הקהל מתבקש לשבת. המסדר יציג את נשקו. החטף, שק! המסדר יבוא לנוח. עמוד, נוח. לעליית מפקד החטיבה, אלוף משנה, ערן אוליאל, מלווה במפקד הבח, סגן אלוף יניב מלכה. המסדר יבוא לדום. מסדר, דום! לא לעמוד כאן בבקשה, אנחנו רוצים לסיים. סליחה, לא לעמוד כאן. המסדר יחטיף את נשקו. החטף, שק! המסדר ידגל את נשקו. דגל, שק! מחזור אוגוסט 20, ברור ונכון, בפקודתך המשיך בטקס, המפקד. המסדר יחטיף את נשקו. החטף, שק! המסדר יציג את נשקו. החטף, שק! המסדר עבור לנוח, עמוד נוח. הענקת קומטות ותעודות הצטיינות לחיילים. המסדר עבור לדום. מסדר, דום? אדון, שב בבקשה. המסדר עבור לנוח. עמוד, נוח. מצטיין פלוגתי. פלוגת נחשון, יניב גלקובסקי, אל המפקד.
רופא סלודתי, פלוגת נחשון, יוסף שמידת, אל המפקד. פלוגת שמשון. מצטיין פלוגתי, תמיר קרבוצ'קוק, אל המפקד. הענקת קומטות המצטיינים הפלוגתיים. מבחינתי, דן הוא המצטיין החטיבתי והמשפחתי. שיר מרגש. הילדים שלנו נכנסו ילדים ויוצאים גברים מלאי נתינה. Oh, my God.